שלום לכולם, פורום נדל"ן ארצות הברית, אנחנו כאן איתכם. אנחנו מתחילים היום פורמט חדש של פודקאסט, שבו אנחנו מראיינים אנשי נדל"ן שעשו פעילות מעניינת בשטח, והאמת זה לא רק אנשי נדל"ן, אנשים בתחומים שקשורים לנדל"ן, ויש לנו סדרה של שאלות, השאלון, שאנחנו נשאל אותם, אנחנו נעבור ככה קצת על ההיסטוריה שלהם, איך הם התחילו, וגם טיפים שקשורים לתחום התמחות שלהם, הדברים שחשוב מאוד לדעת ששנות הניסיון שלהם יכולים לחסוך לכם, וגם דברים שכדאי להימנע. אז נמצא איתי פה... בסוף אנחנו נותנים ליזם ציון. כולם אצלנו זה 100. אוקיי, אז נמצא איתי פה אלברט מבוחרים נדל"ן, הוא חלק מהפורמט שלנו, חלק בפאנל הקבוע, ויש איתנו פה יזם מעניין מאוד, קוראים לו שי פניאל, ואנחנו נתחיל בשאלון, אז אלברט, רוץ עם זה. יאללה, אז בוא, שי, קודם כל אני מאוד שמחתי להכיר אותך, הכרתי אותך בעצם בפועל במיטאפ האחרון שהיה. היה לנו חיבור מאוד מאוד מהיר ומאוד טוב. ראו עליך את המקצועיות, אני חושב שבסוף השיחה גם אמרתי לך, תשמע, אני לא יודע איך כרגע, אבל אנחנו גם נעשה איזשהו רעיון לבוחרים נדל"ן, אבל בסופו של דבר זה גם מסתדר שזה גם מתאים מאוד מאוד לפודקאסט, אז מגניב, אני מאוד מבסוט שאתה פה. אני אשמח אם תוכל לספר קצת לקהל של הפורום, מה הסיפור המיוחד שלך עם נדל"ן והשקעות? מה בעצם הביא אותך להשקעות דווקא בנדל"ן? בתמחה, קודם כל גם לענות לך על זה, אני קודם כל אמרתי לך לא, אני לא רוצה פודקאסט, אבל בסוף הסכמתי. נכון, נכון. איזה מזל יש לנו. אני בגדול גם כן משהו די דומה ללא מעט מהאנשים בתחום. יום אחד התגלגל לידיים שלי הספר של אבא עשיר אבא עני של רוברט קיוזקי, וזה תפס אותי. התחלתי לקרוא עוד כמה ספרים בהמשך, ולמעשה באותו רגע החלטתי שאני חייב לעשות עם זה משהו. התחלתי לעשות קצת סקר שוק באינטרנט, ככה לראות מי נגד מי, הכנתי איזושהי טבלת אקסל ככה לאשתי, אמרתי יאללה אני מכין כי אני חולה טבלות אקסל, יש לי בערך איזה 200 אלף, הכנתי לטבלה, שמתי לשולחן, אמרתי לה, הנה נכס, הנה הצועה, הנה כמה אנחנו משקיעים, כמה הבנק ייתן, זה הריבית, אני הולך לבנק, זה מה שאני רוצה. היא אומרת לי, אתה יודע מה? לך על זה. הלכתי לפקידה, שמתי לה את אותה שיטה, אותו דבר, כמו של אשתי, היא הייתה בהלם, אמרה לי, אתה יודע מה? זכית, קיבלת. וזה היה מתחת, ריבית מתחת לריבית שנתנו אז, ומשם גם קניתי עוד שני נכסים, ונכנסתי לתחום הזה הרבה יותר חזק, ומאז התגלגלתי להמון המון המון תחומים, בנדל"ן. זהו, בעשר שנים, יפה מאוד, נראה לי ענית כבר על השאלה השנייה באיזשהו מקום, על הנכס הראשון שקנית, זה למעשה הנכס הראשון שהתחלת איתו? זה היה הנכס הראשון, אבל בוא נגיד זה היה סוג של משעמם, כי היה לי נכס אחר למשל, כשגרתי בפלורידה, יום אחד התקשר אליי השותף, שהיום אנחנו שותפים עדיין בכל התחום של נכסים ועסקים, והוא מתקשר אליי, אומר לי, כמה כסף יש לך? אמרתי לו, תשמע, יש לי 40 אלף דולר, אני יודע מה, משהו כזה. הוא אומר לי, טוב, תשמע, יש איזה נכס, אני חושב עליו, אני אדכן אותך. שעה וחצי אחרי זה הוא מתקשר אליי, אומר לי, טוב, זכינו במכרז. איזה מכרז, על מה אתה מדבר? מה, מי, הוא? אל תדאג, הכל בסדר. מזלו שאני מסומך עליו, כי אחרת זה היה יכול בעייתי. זכינו במכרז בבית בהוליווד, קנינו אותו ב-120 אלף דולר, והשווי שלו 900 אלף דולר.
וואו, וואו, וואו. אנחנו מסכימים ב-$500 לחודש. בכמה? 900 אלף דולר מחיר שוק של אותו זמן או של היום? מחיר שוק של אותו זמן, אבל הוא איפשהו שמר אותו מחיר. זאת אומרת, היום הוא עלה קצת 100 מיליון, והיום הוא בערך באותו מחיר. אבל אנחנו מזכירים, מחזיקים אותו בינתיים בשביל התזרים. מדהים, איך הוא נמצא כל כך נמוך? טיפ מעורך דין, אבל אסור לי לספר את זה. בפודקאסט סבא שלנו על טיפים. נדלן עושים עם אנשים, והעסקאות יכולות להגיע מהמקומות הכי מוזרים שיש. היו לי אנשים שהיו מעסקאות, והם היו פשוט אנשים שגרים ברחוב, ומכירים פשוט את כל התכונה, את כל האנשים, ואומרים אליי טלפון, תשמע, יש פה דירה נטושה. בואו, אני אנסה להשיג לך את המספר הטלפון של הבעלים, תקשר. זה גם עוזר להם, זה מנפל להם את הרחוב, זה מסדר להם את הרחוב. ואגב, מה שמגלים... זה שירות עירוני. מה שבסך הכל עשיתי, זה בסך הכל ענה על האינטרס של אותו בחור, כי הוא רצה רק לפנות את הדירה, הוא רוצה לפנות את הדירה ולקחת למכור את מה שיש בדירה. אוקיי. יפה. אז רציתי לשאול, שי, מה בעצם תחום ההתמחות העיקרי שלך? אתה יודע, איפה אתה יכול לתת איזשהו אקסטרה לכולם בעקבות הניסיון שיש לך בשטח? תראה, כיוון שעסקתי בשנים האחרונות בלא מעט תחומים, נגעתי באמת, אם זה בקנייה ומחירה רגילה, בפליפים, בעבודה מול ניהול נכסים, כי גם יש לי את הרישיונות לדברים האלה בפלורידה, אבל די התחלתי בתחום שפחות בפורום, זה התחום של Airbnb, של ההשכרות לטווח קצר, משם למעשה התחלתי אפשר לקרוא לזה את הסשן האמריקאי שלי, והמחוץ לישראל. הגעתי לזה דרך, גם כן, סיפור כאילו דרך בן דוד שלי, שהוא הכיר לי את זה, התקשר אליי יום אחד, אמר לי, תשמע, יש פה איזה משהו שאני רוצה שתסתכל, תגיד לי מה אתה חושב. הוא בעצמו, במקצוע שלו, הוא מקדם אתרים, הוא הקים אתר שפה בארץ בישראל, הוא הקים אתר שקשור להשכרות לטווח קצר, ואמר לי, תשמע, אני רוצה שאתה תנהל את זה, אני רוצה שאתה תתעסק עם זה. והוא נתן לי את זה, והתחלתי להיכנס לזה, ומשם הגעתי באמת לעבוד בלונדון, בפריז, ברומא, ברצלונה, ובעיקר בניו יורק. בהתחלה למעשה כמתווך בין לקוחות פה מישראל לבעלי דירות בכל הערים בעולם. כשהתחננתי שיתנו לי לפרסם את הדירות שלהם באתר שלי, ואני אביא להם לקוחות. ככה הכרתי בחור ישראלי שיושב בניו יורק, עברים בעניינים, ואמרתי לו, בוא אני נהל לך את הדירות והכל. נכנסתי לזה יותר לעומק, וכשעברתי לארצות הברית, למעשה ניהלתי לו מעל 20 דירות בבניינים שלו, הכל, שיווק, פרסום, סגירת עסקאות, הכנסת דיירים, הוצאת דיירים, ניקיונות, שיפוצים, תיקונים, כל הדברים, פשוט חייתי את זה 24/7, וכל התחום הזה, מה המשמעויות שלו, ובשלב מסוים גם התחלתי לקחת דירות לעצמי, וביחד עם השותף, בעצם עסקתי בזה 4.5 שנים. בוא תן לי לשאול אותך על זה, איזה חוזקות, אוקיי, בתחום הזה של ה-Airbnb, שהתמחית בו כחלק מהרבה תחומים אחרים שהתעסקת בהם, איזה חוזקות, איזה דברים לפי דעתך מאוד חשוב שיהיה למישהו שרוצה לעסוק בתחום הזה, איזה טיפים למעשה עיקריים אתה יכול, נגיד 3 טיפים עיקריים אתה יכול לתת לאנשים שעוסקים בנושא הזה, של Airbnb? זו שאלה מאוד טובה. קודם כל, אתם חייבים להכיר את התחום שאתם עוסקים בו, כי להתעסק בדירה לטווח קצר, הדבר הכי זוהר של זה, זה תשואה גבוהה ותזרים. זה בשורה התחתונה, אז צריך מאוד לשים לב לדברים האלה, צריך לדעת איפה לקנות, כי יש המון חוקים, כי Airbnb, אתה יודע, אנשים מאוד
מכירים את המושג הזה ואומרים, מה, אפשר ללכת להשכיר דירה, אבל זה המון התעסקות, זה התעסקות עם, עם להחזיק דירה ברמה גבוהה, זה בלי גבוה, זה מערכת סליקה, זה חברה שתנקה לך את, את הדירה, זה חברה שתעשה לך, אתה יודע, לנקות מצעים ומגבות. ו... Yeah. אז קודם כל, דבר ראשון הייתי אומר, לבנות במקום נכון, זה הדבר החזק. העיר הנכונה שתיתן לך לפעול. היום הייתי אומר לך, אל תלך על ניו יורק, תלך על שיקגו. בשיקגו עשו לזה איזשהו מיסוי. אז זה חוקי, אורלנדו זה חוקי, אבל מצד שני, המחיר ללילה הוא נורא נמוך. אותו דבר yeah. בלס וגאס, אתה יודע, כי מלונות הם זולים. אז צריך... Yeah. זאת אומרת, זה שילוב, שילוב של רגולציות, החזר על ההשקעה, מבחינת איזה שכירות אתה יכול לקבל, אופרציה שוטפת לדאוג לנו בשטח, זה ממש כמו מלון. ואתה הולך, עושה את הכל מרימות. כן. כל הפעילויות הזאת ברימות. כן, מה שאני זוכר, אמרו לי שזה ממש לא חברת ניהול רגילה שאתה צריך לזה, אתה צריך חברת ניהול שמתעסקת ב-Airbnb. זה מה שהם מתעסקים בו. צריך להבין בזה, כי זה לנהל מלון, אבל דירה. כי אין לך, אל תשכח, אין לך בלבוי, ואין לך ריספשן, שמישהו נכנס, וטוב, איפה אני חותם כדי להיכנס, ולהתקשר לריספשן, תביאו לי ככה, תעשו לי ככה. זה להתקשר אליך, ואתה לא נמצא באזור, ואתה צריך לדעת שמי יטפל, ואם פתאום יש תקלה, אז איך לסדר את זה. להכניס דייר, להוציא דייר, אני יכול לתת לך דוגמה, היה לי קטע מטורף. אני מתאם עם לקוחות באיזה פינה בניו יורק, אני מגיע לשם, עכשיו אתה לא מכיר את האנשים, אני מגיע לשם ואני רואה אנשים ממזוודות, ואני פונה למה, אתם הזמנתם דירה? כן, אין בעיה. ואני הולך איתם לדירה, והם מסתכלים, תקשיב, זה לא דירה שלנו. אני לא אומר, אבל הזמנתם, ככה וככה, וזה. מה מסתבר? שבאותה פינה חיכה מישהו אחר לאסוף חבר'ה אחרים. בקיצור, החלפנו את הדברים. אולי גם מביא להם תירה יותר טובה, הם היו מתלהבים. הם אומרים, מה, הזמנו one bedroom, או שזרקת אותנו לפרי בדרום. אז יש כל מיני קוריוזים כאלה. זה דברים שלא קורים במלון. מגניב, אז אני אשמח אם תוכל לספר קצת למאזינים, קודם כל, את שלושת הטעויות הנפוצות ביותר שאנשים עושים בתחום הזה, ואיך אתה, איזה טעויות בעצם אתה אומר, וואלה, זה דברים שצריך להימנע מהם, וזה טעויות ממש נפוצות. קודם כל, תמחור. שבו אתה נמצא, כן. כי זה טעות נפוצה, אני נתקלתי בלא מעט אנשים, היה לי גם אותו בחור שאמרתי לכם שניהלתי את הנכסים שלו, הוא היה בטוח שהדירות שלו זה לוקסרי, $400-500 ללילה, והיה לי ויכוח איתו על העניין הזה, ואני הייתי משווק אותם ב-275-300-325 ללילה, אז תמיד היה לי איתו ויכוח, אז קודם כל תמחור נכון, דבר שני, להחזיק את הטעות נפוצה זה באמת שהנכס, הדירה תהיה מסודרת, שהדברים יעבדו. כי כשאתה בא למלון, אתה בא לנופש. אם הבן אדם מתעסק בדירה, במקום להתעסק בנופש שלו, אתה למעשה די הרסת לו את החופשה שלו. אתה בא בסך הכל לכמה ימים. אז לשמור על רמה בסיסית גבוהה, וגם פה אני הכרתי בעלי דירות שהחזיקו את הדירות שלהם ברמה ירודה, וכל הזמן היו להם ויכוחים איתם וריבים איתם ודיונים על הנושא הזה, אז זה טעות נפוצה שאתה איפשהו נרדם, כי אתה לא רוצה להשקיע בדירה, אז שווה להשקיע, לא להירדם. ודבר אחרון, זה באמת לתת שירות. לתת שירות, לענות לטלפונים, לא להתחמק מבעיות ומתקלות. אלה שלושת הדברים שאני חושב שהם די מהותיים, כדי באמת להחזיק את העסק הזה, חי ופועל לאורך זמן. יפה, יפה מאוד.
אז בוא תספר לנו קצת על הפעילות שלך עכשיו. מה הדברים העיקריים שאתה מתעסק בהם עכשיו? או אם יש לך עוד דברים להוסיף על הפעילות של ה-Airbnb? כן, אז כיום אני מתעסק גם כן בניהול נכסים, מחזיק כמה נכסים. אני רק לפני כמה חודשים בעצם חזרתי מארצות הברית לישראל עם המשפחה, ואני מנסה גם לעבוד עם משקיעים, סליחה, מקומיים מפה לשם. ונישה נוספת שאני נכנס אליה ממש בחודשיים האחרונים שנכנסתי אליה, זה כל תחום הנדלן המסחרי, אוקשנים של נדלן מסחרי בכל ארצות הברית, וזה משהו בהחלט יותר רחב ומקביל, באמת לעבוד עם משקיעים קטנים, בסינגל פאמילי, במציאת נכסים, בניהול שלהם, מעשה מאף ודף ללוות אותם לאורך כל הדרך, גם כאזרח אמריקאי, גם כבעל רישיון תיווך בפלורידה, וגם כבעל רישיון ניהול קומפלקסים, אז יש לי את היכולת לתת להם את כל הצדדים, לאורך כל השרשרת למעשה. איך עובד אוקשן של נדלן מסחרי? זאת אומרת, זה בית אוקשן כזה, הולכים וכל אחד צועק, או זה פורמט אחר קצת? זה קצת שונה במחוזות, כי עדיין יש מחוזות בהם אתה עובד עם המספר ואתה צועק, אני 100, 200, כל הדברים האלה. אתה צריך להירשם מראש, אתה צריך להראות proof of funds, כי זה מספרים גדולים, אתה צריך לעשות אודיאנס שהוא קצת הרבה יותר מורחב, למרות שהרעיון, דו דיליג'נס לנכס פרטי או לנכס מסחרי הוא דיליג'נס, אבל שם המספרים אחרת לגמרי, יש לך מולטי טננט, לפעמים 2-3, ולפעמים 20-30, זה תלוי אם אתה הולך על משרד, על פלאזה, או על מולטי פאמילי אפילו, בגדלים שקצת יותר גדולים. כיוון שיש לי את הרישיון של ניהול קומפלקסים, אז אני יודע גם בפן של הניהול על מה צריך להסתכל, מבחינת ההסכמים, מבחינת ההתנהלות מול סוחרים וכל הדברים האלה. יפה, מה זה אומר הרישיון הזה? זה קורס שעשית? זה נקרא CAM, CAM License, Community Association Manager. מעניין. לפני שאני מעביר את השאלה האחרונה לאלברט, אני רוצה לשמוע ממך קצת איך החוויה שלך בפורום, פורום נדלן, איזה דברים אתה אוהב בו. וואו, האמת, נכנסתי לפני, אני חושב, אולי חודשיים או שלושה, פשוט תענוג, באמת. כל התכנים מאוד מקצועיים, מאוד נעים, כיף לקרוא את התכנים שאנשים כותבים, יזם השבוע, אני משתדל לקרוא את כל התכנים שאנשים נותנים, גם עם זה שיש לי ניסיון, אני עדיין לומד כל הזמן דברים חדשים, חברות חדשות, פתאום איך מעבירים כספים מארצות הברית, מעבר מה שאני ידעתי שהוא קונבנציונלי, אנשים, אם זה אותך ליאור, את אלברט, או אנשים אחרים שפתאום יצרתי קשר איתם, ואתה לומד לשמוע איך הם עובדים, יש קצת שונות של עבודה, אז ממש אני מאוד נהנה, מאוד נהנה לקרוא. כיף לשמוע, כן. עכשיו התחושה שאתה עושה את הפעילות הנדלנית לא לבד, שיש עם מי לדבר ויש עם מי להתייעץ, אני יודע שיש גם אנשים שחלק מיזם בשטח, בעצם זה שהם הולכים והם יודעים שתמיד הם יכולים, יש להם עם מי להתייעץ ואת מי לשאול, אני יודע שזה באמת, אני יודע שגם אני כל הזמן לומד, זה מהדר. אז בוא אלברט, בוא תשאל אותך. יאללה, אני אסיים עם משהו מאוד מאוד חשוב. מה באמת שי, כאילו באמת מהמקום האישי שלך, מה המסר שהיית רוצה לסיים איתו את הרעיון, איזשהו מסר שיעזור לחברי הפורום, לא משנה אם זה בתחום ההתמחות שלך ספציפית או בנדלן בכללי. שלי הוא מאוד פשוט, תלמדו שאתם רוצים להתמקד בו, אם זה מול
פמילי, אם זה סינגל פמילי, אם זה לא מסוים, תלמדו לדור יותר לעומק, תהיו פתוחים לשמוע חוויות של אחרים, קצת דברים שונים, גם אם אתם מכירים את התחום. אני חושב שזה מאוד מאוד עוזר, זה תמיד איזשהו added value. אני התחלתי בהשכרה רגילה, ומשם אני הולך לדווח קצר, והלך להיות מתווך, ועכשיו קצת מסחרי. זאת אומרת, אני נוגע במון תחומים, נורי זה. זה יוסיף לכם בנדלן בכללי. אוקיי, נהדר. טוב, אז אני אסכם פה. היה כיף מאוד לדבר איתך, שי, וכמובן עם אלברט, תמיד כיף לדבר איתכם. תודה רבה. אז כבוד גדול שפתחת את הפודקאסט הראשון שלנו, וזה פורמט חדש, אני מקווה שאנשים יתחברו ויואבו, ואנחנו נתראה כמובן בפורום ובפודקאסט הבא. אז שיהיה לכם... כמו כל תוכנית אירוח טובה, תהיה גם עונה שנייה. כמובן, אנחנו כבר עובדים על העונה השנייה, ישר, מהפרק השני. אנחנו רוצים לעשות את זה. אז יאללה. תהיה מוכן, הפעם לא יהיה על Airbnb. בשמחה, תודה, תודה. יאללה, חברים. ביי. תהיה יום טוב.